רציתי להסביר קצת איך משתמשים בפיינשילד. יש כמה חלקים לפיינשילד. יש מה שאנחנו קוראים באנגלית הדרייבר, שנותן את החשמל. יש את החוט חשמלי, שנכנס לשתי כפתורים פה, ואחר כך יש חוט חשמלי שמחבר ללב של המדבקה, שזה החתיכת ברזל שיש תחת המדבקה. חתיכת ברזל הזה הוא שזורם בתדירות נמוך וגורם לגוף לקבל אולטרסאונד בתדירות ואנרגיה נמוך. מה שאתם צריכים להבין זה כל מה שיש חוץ מהחלק הזה זה בנוסף. אפשר לחתוך את המדבקה פה ופה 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 ולעזוב כל השאר בלי להזיק בערך הטיפולי של המדבקה. כשאנחנו חותכים בחיבורים חשמלי בין החוט והכפתורים פה לחתיכת ברזל שיש מתחת, הפאץ' מבטלת ואפשר לזרוק איתה לפח. הרבה פעמים בזמן שאנחנו צריכים לטפל במקום קצת קטן, בדוגמה בפרצוף ובפינות של הגוף, המדבקה מלאה היא לא מתאים בגלל שהיא יותר מדי גדולה. רציתי להסביר שאפשר לחתוך את המדבקה פה ופה, פה ופה, לעשות מדבקה יותר קטן, ואחר כך עם תחבושת להחזיק את המדבקה לגוף. התחבושת האידיאלי בשביל להחזיק את המדבקה לגוף צריך להיות אווירי ובלי דבק. זה תחבושת שקוראים לו קובאם, הוא מוכר גם בבית מרקחת כ-3M Athletic Wrap, וזה דובק לעצמו בלי דבק, אפשר להרטיב אותו והוא עדיין מחזיק על הגוף והוא אווירי, בגלל שאנחנו לא רוצים שהמדבקה של אולטרסאונד מתחמם, ואפשר למדוד אותו ולחתוך אותו והוא רב שימושי. יש אפקט מיוחד שבא מהמוצר החדש הישראלי שזה הפיינשילד. הפיינשילד עובד באולטרסאונד שרץ על השטח, קוראים זה באנגלית Surface Acoustic Effect. מה זה אומר? שבזמן ששמים את המדבקה של הפיינשילד, הטיפול הוא לא רק טיפול מקומי, זה טיפול על שטח רחב עד 20 סנטימטר של דיאמטר. בדוגמה שבזמן ששמים מדבקה של פיינשילד על היד, כל היד בשתי צדים מופיע אולטרסאונד על השטח שלו. זה גל אקוסטי של 2 מיקרון שלא מרגישים ושרץ בתדירות של 100 קילו הרץ מעל השטח, וזה מאוד רלוונטי לטיפול פרמקולוגי מנוקד. אנחנו רואים שאפשר לקחת תרופות שבדרך כלל יש להן תופעות לוואי מאוד בעייתיות, כמו קטמין, ליריקה, ניורונטין, קרבמזפין, מתדון, מורפין. כל התרופות האלו יש להן תופעות לוואי מאוד בעייתיות בזמן שלוקחים אותם ככדור או בתוך אירוע. בזמן ששמים אותם תוך משחה, יש לנו עכשיו הוכחה מדעית סולידי שזה עוזר להקל על הכאב בלי התופעות לוואי. מעכשיו, עם המוצר הישראלי של הפיינשילד, אפשר לשלב שתי הטיפולים, המשחה שמלא תרופות נגד כאב, והאפקט של פונופורסיס, שזה האקוסטיק דרייבר שעוזר למשחה להיכנס לגוף יותר ולהיות יותר אפקטיבי. ובניסיון שלנו ראינו שיש סינרגיה מדהים בין הטיפול עצמה של המשחה והפונופוריסיס שבא מהפיינשילד. ובאמת מה אנחנו רואים? שיש סינרגיה איפה יש האפקט האנלגזי של הפיינשילד עצמו שגם עוזר לרפא, וזה משלב
עם האפקט הטיפולי של התרופות שיש במשחה, שהפנצ'יל נותן להיכנס ביותר קלות ובאופן יותר עמוק לגוף, בגלל האפקט שאנחנו קוראים פונופוריסיס, שזה אפקט מקני שבא מהגל אקוסטי שעובר בתוך הרקמיות בתדירות ובאנרגיה נמוך.